לפני שנים רבות, כאשר בית המקדש עוד היה קיים, היו ישראל עולים אליו לירושלים 3 פעמים בשנה. בחג הפסח, בחג השבועות ובחג הסוכות. כך עשו מדי שנה בשנה. קדימה לירושלים! קדימה. והנה פעם אחת, כנראה היה זה לקראת חג הפסח, עלו רבים ביותר לירושלים להתפלל בבית המקדש ולשמוח לפני השם. מכל קצות הארץ באו, מקרוב ומרחוק, המונים. קשה הייתה העלייה, כי ירושלים בנויה בראש ערים. סוף החורף היה, וגשם עדיין לא ירד. המים שנשארו בבורות מן הגשמים שירדו בחורף שעבר, מעטים היו. ולהביא מים מן העמקים במשאבות וצינורות כמו שעושים בימינו, לא ידעו עדיין. צמאו מאוד עולי הרגל, הם וילדיהם. צמאו גם הבהמות שעימהם, אלו שהביאו להקריב אותן, ואלו שרכבו עליהן. בזמן ההוא חי בירושלים איש עשיר ונכבד, אוהב את השם ואת עמו ישראל. נקדימון בן גוריון שמו. ראה נקדימון את צערם של עולי הרגל, וחשב כיצד יוכל לעזור להם. והנה, מצא עצה. שר מן הרומאים היה גר אז בירושלים, אדון חשוב ועשיר. לא היו 12 מעיינות מים שנבעו מנהרים שבסביבות העיר. יש לי הרבה מעיינות מים, ולכן בני ישראל אין אפילו חצי כוס של מי עדן. מה זה מי עדן? זה משהו של שנת 2007. אני עוד מתכנן את זה. בבקשה כבוד השר, תן לי מים ואני אחזיר לך אותם. ואיך תוכל להחזיר לי את כל המים? אתפלל על השם ואבקש ממנו גשם, וכך יתמלאו בחזרה המעיינות שלך. ומה יהיה אם לא ירדו גשמים? אם לא ירדו גשמים, אשלם לך 1,200 ש"ח. מה זה? אני מכיר רק מטבעות מזהב. נו טוב, שיהיה. אשלם לך 12 כיכרות זהב. סגר. עתה היה להם לעולי הרגל מים בשפע, שתו לרוויה ושמחו שמחה גדולה. כל ימי החג המה בית המקדש מכל החוגגים. עברו ימי החג, וכל ישראל חזרו לבתיהם. חלפו הימים, ולא ירד גשם. יבשה הארץ, ועתה יבשו גם הבורות עד לטיפה האחרונה. התקרב היום אותו קבע נקדימון בן גוריון להחזיר את המים לשר הרומי, ואפילו ענן אחד לא נראה בשמיים. יבוא. שלום, אני הוא השליח מטעם השר, וכפי שאני חושב שאני יודע, אתה צריך להחזיר לשר 12 מעיינות מים. חכה ידידי, רק בוקר עכשיו תהנה מהשמש, יש לי עוד זמן רב. נו באמת, יש בחוץ 49 מעלות צלזיוס. יבוא. שלום, אני הוא השליח מטעם השר, וכפי שאני חושב שאני יודע, אתה צריך להחזיר לשר 12 מעיינות מים. אוי ויי, נראה לי שיש לי דז'ה וו. יבוא. שלום, אני הוא השליח מטעם השר, וכפי שאני חושב שאני יודע, אתה צריך להחזיר לשר 12 מעיינות מים. לא, חכה, יש לי עוד זמן רב עד סוף היום. עכשיו בטוח יש לי דז'ה וו. אני מרגיש ממש מלוכלך, כדי שילך להתרחץ, אפילו שהתרחצתי כבר לפני שעה. משרת? כן, כבודו, מה אתה צריך שאביא לך? אני צריך שמפו נגד קסקסים, מרכך בתמצית לבנדר, תחליל רחצה בריח מתקתק של סופגניה, ואת המראה המאותרת אהובה שלי. מהר! לא. אני צריך ללכת למקהלה. לא. כבודו, נקדימון עדיין לא הגיע. מה לעשות? מה? אבוא אליו במיידי! נקדימון בן גוריון
היה עצוב, מאין יבוא עזרו. נכנס לבית המקדש והחל להתפלל. ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך שלא לכבודי עשיתי, ולא לכבוד משפחתי, אלא לכבודך, שיהיו מים לשתות לעולי הרגל. הלא לכבודך באו להתפלל בבית המקדש ולשמוח בחג. והנה קדרו השמיים, התכסו עננים שחורים, וגשם עז ניתח ארצה. ברגעים מעטים התמלאו כל בורות המים. גם המעיינות שוב שפעו מים רבים, אפילו עברו על גדותיהם. נקדימון יצא שמח מבית המקדש, ובדרכו פגש את השר. נקדימון? שלום. איפה הכסף? הרי אתה צריך לתת לי את הכסף בגלל שיורד, כלומר ירד הגשם, בערב ולא ביום. ואתה צריך להחזיר לי בגלל זה 12 כיכרות כסף. עכשיו מיד. שב ונכנס נקדימון לבית המקדש, ושוב התפלל. ריבונו של עולם, הראינה לנו שאתה אוהב את עמך ישראל, עשה לנו נס נוסף. מיד נשבה רוח ופזרה את העננים, וזרחה השמש. וראו כולם שירד הגשם ביום ולא בלילה, ושכספו של נקדימון לא יהיה לשר. חזר השר לביתו כשהוא כועס, ונקדימון חזר לביתו שמח שהשם שמע את תפילתו.